ננסי פלוסי היא באופן רשמי האדם השלישי בהנהגת ארצות הברית, אחרי הנשיא והסגניתו. ההתקפה שכוונה עליה נתפסת כאירוע חמור במיוחד. באישון לילה הוזקה המשטרה לביתה של פלוסי בסן פרנסיסקו, בבית שהה בעלה בין ה-82. הפורץ לא הסתיר את כוונותיו. Looking for the house speaker, shouting, "Where is Nancy?" ננסי פלוסי לא הייתה בבית. התוקף ניסה לקשור את בעלה. כשפרצה המשטרה פנימה, מצאה את השניים נאבקים. Our officers observed Mr. Pelosi and the suspect both holding a hammer. The suspect pulled the hammer away from Mr. Pelosi and violently assaulted him with it. פול פלוסי הובהל לבית החולים כשהוא סובל משבר בגולגולת ומפגיע קשה בזרועו. הרופאים מצפים שיחלים באופן מלא. This was not a random act. This was intentional. המסקנה הזאת מתבססת על זהותו של החשוד, דיוויד דיפאפ, בן 42. המדובר באדם השבוי בתיאוריות קונספירציה. ברשתות החברתיות הוא הביע תמיכה במחישי שואה, באמונות שווא לגבי חיסוני קורונה, לגבי תוצאות הבחירות, ועל הפשיטה על הקפיטול בשישה בינואר. הקריאה שלו, איפה ננסי, הזכירה לרבים את הצעקות המצמררות של הפורעים בקפיטול באותו יום. When rioters went looking specifically for Pelosi. Where are you, Nancy? We're looking for you. פלוסי, אחת הדמויות הבולטות במפלגה הדמוקרטית, סובלת מאיומים זה זמן. היא גם מטרה להתקפותיהם האישיות של מועמדים פוליטיים. I'm going to Washington to stop the Pelosi agenda. גינויים לתקיפה זרמו מכל עבר. הדמוקרטים אומרים זהו תמרור אזהרה, תוצר של אלימות פוליטית והסתה. Enough is enough is enough. Every person of good conscience needs to clearly and unambiguously stand up against the violence in our politics, regardless what your politics are. נשיא המדינה יצחק הרצוג צייץ בתגובה לתקיפה כי הוא מזועזע מהמקרה וחש הקלה שננסי פלוסי בריאה ושלמה. ההתקפות על נבחרי ציבור ועל משפחותיהם הן התקפות על הדמוקרטיה עצמה, כתב הרצוג ושיגר איחולי החלמה לפול פלוסי. פול פלוסי עדיין מאושפז בבית החולים, היושבת ראש ננסי פלוסי נמצאת לצידו. נתן גוטמן, וושינגטון.